זה קטע מקיצור דיבורים. הרב אומר ככה, לכל בעל עסק צורך להיות בעומדו בחנות או בשוק סייפר בכיס. חומש, טניה, שנה, סטילה, בכל רגע פנוי, כל רגע פנוי אולוב ללמוד. כמה שיר סטניה, כל אחד לפייר כאן. כל רגע פנוי. היום נוסעים המון ברכב, יפתח ככה ספר, אבל יש דיסקים היום. כל רגע פנוי, אדם יעשה כמה ארגום יש, אדם, ריום אחד משהו פנוי, רגועים. זה הכל הולך לאיבוד. הכל הולך לאיבוד. אדם שם ישמור חולה, למשל המון תעפות שימצא איזו תרופה שהוא יכול להיחס עוד כמה שנים. ופה אדם חי ובמשך החיים שלו. הורג יומים ושונים במו יודף. מה שלא מנוצל זה נמת, זה לא חי. זה כלום.